אנחנו נמצאים בימים שלפני חג הפסח. כתוב בהלכה שלמעשה בתחילת הלכות פסח כבר מביאים הפוסקים שכל אחד צריך לדאוג לתת קמחא דפסחא. מה זה נקרא קמחא דפסחא? בזמנם זה מה שהיה מקובל, שאנשים לא היה להם אפשרות לקנות מצות, אז היו דואגים לקנות להם חיטים, להביא להם חיטים, כדי שיהיה להם את האמצעים, את הדרכים איך לעשות מצות לחג הפסח. אז מאז השתרש המושג הזה שנקרא קמחא דפסחא, הקמח של חג הפסח, זה לאו דווקא הקמח, הרעיון הוא כל המצרכים שאדם זקוק שיהיה לו כדי לעשות את החג, אז יש מצווה על כל אחד לדאוג שיהיה גם לשני. זה המצווה שההלכה בעצם הראשונה שכתוב בשולחן ערוך, שאדם צריך לדאוג שיהיה לכל אחד ואחד מעם ישראל, יהיה לו את העניין הזה של המצרכים לחג הפסח. עם ישראל כתוב על שלושה דברים, העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. באמת רואים את העניין הזה של החסד, החסד כל כך גדול שיש בעם ישראל, אפשר לראות בהרבה מקומות כמה אנשים שנותנים ונותנים ונותנים, נטבעים ונותנים, ברוך השם מי כעמך ישראל, מי כעמך ישראל, הרבה ארגונים, הרבה אגודות, נותנים חסד. כתוב במדרש שכשהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, היו מלאכים, שהתנגדו, אמרו לקדוש ברוך הוא, לא, אל תברא את האדם, האדם עלול לעשות חטאים, עד שהגיע החסד, ואמר לקדוש ברוך הוא, כן, תברא את העולם, מדוע? כי עתידים לעשות חסד. על זה נאמר, עולם חסד ייבנה. מה פירוש עולם חסד ייבנה? לא כתוב שבעצם במשנה במסכת אבות כתוב על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. לפי מה שכתוב במדרש, זה לא מעניין שלום עומד, בזכות החסד. כל מה שהעולם נברא, זה בזכות החסד. זה היה מה שנקרא הבסיס. הבסיס כדי לברוא את העולם, עולם חסד ייבנה. לא רק עולם חסד, שהעולם עומד על החסד. זה כבר בשלב הבא. אבל השלב הראשוני זה שהעולם יכל להתקיים. זאת אומרת, העולם יכל להיבראות רק בזכות החסד. ולכן כתוב שאצל אנשי סדום, שהיו רעים וחטאים להשם מאוד, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפך את סדום. אז אפשר להסתכל הפך את סדום, בגלל שבאמת היו אנשים מושחתים, אנשים רעים, ככה מתנהגים, אבל לפי מה שעכשיו מבואר פה במדרש, זה לא עניין שהקדוש ברוך הוא כאלה מסוגר את החשבון, מתנקם בהם, הפך את סדום. לא, פשוט מאוד כל הזכות קיום שלהם נפל. כל הזכות קיום של העולם, מכוח מה הגיע המלאך של החסד ואמר לקדוש ברוך הוא תברא את העולם, בגלל שיש חסד. ברגע שאין חסד, כמו שהגמרא אומרת, שלקחו את ביתו של לוט, שבסך הכל נתנה פרוסה לעני, יש אומרים במדרש ששרפו אותה. יש דעה במדרש ששמו מרחו על כל גופת דבש, שבאו הדבורים ועקצו אותה. על כל פעמים מה שלא יהיה, ודאי שנעשה כאן דבר חמור מאוד. זאת אומרת, זה בעצם סתירת לחי לכל המושג של חסד. כיוון שהיה כאן סתירת לחי לכל המושג של חסד, אין שום זכות קיום לסדום. אז לכן פשוט מאוד, הקדוש ברוך הוא הפך לסדום, לא נשאר לקיום. זה כביכול, לא בטור, סתם איזה עונש. כל הקיום שלהם זה רק חסד, אם אין חסד אז גמר. במדרש כתוב שכשהקדוש ברוך הוא קבר את שרה, שאברהם אבינו קבר את שרה, אז כתוב שם אמר לו הקדוש ברוך הוא, תפסת את האומנות שלי. תפסת את האומנות שלי. מה זאת אומרת תפסת את האומנות שלי? כל אדם קובר את אשתו, מה זאת אומרת? מה צריך לטפל בה, לדאוג לקבורה. אדם מתחייב בכתובה לאשתו, שחלילה אם היא מתה לפניו, הוא דואג לקבור אותה. מה הקדוש ברוך הוא לא תפס את האומנות שלי? נשים לב, כתוב, חז"ל אומרים במדרש, שהתורה הקדושה תחילתה חסד וסופה חסד. תחילתה חסד, כתוב שכשהקדוש ברוך הוא ברא את חווה, הקדוש ברוך הוא נתן אותה לאדם הראשון, אז הקדוש ברוך הוא נעשה שושבין, כביכול בחתונה של אדם וחווה. זה חסד שהקדוש ברוך הוא עשה, דאג להם להכל. סופו חסד, שכתוב שאחרי שמשה רבנו נפטר מן העולם, מי טיפל בקבורה שלו? הקדוש ברוך הוא, ויקבור אותו בגיא. זה נקרא חסד של אמת. תחילתו חסד וסופו חסד. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אבינו, תפסת את האומנות שלי. פירוש הדבר מה שהוא קבר את אשתו, זה לא בגלל ש... מה אני אשאיר אותה ככה? לא, אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה שאתה עשית, כיוון שכל כולך דבוק בחסד, אז מה שהוא קבר את אשתו זה בגלל גמילות חסדים. זו הסתכלות אחרת בעצם על כל המשמעות של העשייה הזו, מה שעשה אברהם אבינו. זה לא סתם בגלל שאני מחויב, לא נעים לי. זה לא היה שנעים או לא נעים. פשוט מאוד, חסד.
אברהם אבינו כולו היה טבוע בחסד, שביקש מאליעזר, אמר לו, לך תביא אורחים, ביום השלישי למילתו, אמר לו, תביא אורחים. מה אמר אליעזר? אין אורחים, אין אנשים, אנשים לא מסתובבים בחוץ. הקדוש ברוך הוא חמה מן הרתיקה, אין אפשרות בכלל שאנשים יסתובבו ברחובות. מה אמר אברהם אבינו, אמר לאליעזר? אין אמונה בעבדים. מה זאת אומרת, אין אמונה בעבדים? לא סומך עליך, למה לא סומך עליך? יש לך שיקולים אחרים. מה השיקולים של אליעזר? כנראה שהוא יודע שאם עכשיו יבוא אורחים, אז מה יעשה אברהם אבינו? ישר, יגיד לאליעזר, רוץ, תביא פה, תביא שם, אין לי כוח. אז הוא מחפש קיצורי דרך. עבד שנאמן לרבו, אז הוא לא מחפש את הקיצורי דרך. אדרבה, הוא מחפש להכניס את עצמו. הוא יודע שהאדון שלו רוצה איזה דבר מסוים, אז בלי שהאדון שלו יבקש. מיד הוא עושה את זה, כמו אצל משה רבנו, מה נאמר אצלו? כי עבד נאמן קראת לו. מה זה נקרא עבד נאמן? אם הוא עבד, הוא נאמן. אם הוא לא עבד, אם הוא לא נאמן, אז הוא לא עבד. לא. יש מושג של עבד נאמן ויש מושג של עבד לא נאמן. עבד נאמן פירוש הדבר שהוא מחפש כל הזמן, הוגה במחשבתו, מה האדון שלי רוצה שעכשיו אני אעשה. הוא לא מחכה לקבל פקודות, לא מחכה לקבל ציוויים, עכשיו לעשות את זה, עכשיו לעשות את זה. אני עושה בגלל שאני יודע שזה טובתו של האדון שלי. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא ביקש ממנו כמה דברים, למשל, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, שצריך לבנות שלוש ערי מקלט בעבר הירדן ושלוש ערי מקלט בארץ ישראל. אמר משה רבנו יכל להגיד לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אתה רוצה שאני אבנה שלוש ערי מקלט בעבר הירדן? בשביל מה אני אבנה שלוש ערי מקלט בעבר הירדן? ההלכה אומרת שאין ערי מקלט בעבר הירדן קולטות, זה פירוש הדבר, אין תוקף ואין סמכות לשלושה ערים שנמצאים בעבר הירדן, גם אם יתכנסו לשם רוצחים בשגגה, כל עוד שלא נבנו שלוש ערים בארץ ישראל, אין איזה משמעות. אז יכל משה רבנו להגיד לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אתה אומר לי לבנות שלוש ערי מקלט בעבר הירדן, בשביל מה? בשביל מה? הרי אם אתה לא מכניס אותי לארץ ישראל, ועוד לא בנו שלוש ערים בארץ ישראל, צריך שש ערים סך הכל. שלוש בארץ ישראל, שלוש בעבר הירדן, אומרת הגמרא כי בעבר הירדן היו מצויים רוצחים. אז בשביל מה היה משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא? בשביל מה לבנות? עכשיו זה לא שמיש. מה משה רבנו? לא עושה את השיקולים האלה. מה אומר? עכשיו יש לי מצווה, מצווה באה לידך, אל תחמיצנה. הקדוש ברוך הוא ציווה אותי, אני מיד מזדרז לעשות את זה. עיל, זה לא יהיה בזה שום תועלת כרגע, לא אכפת לי. זה נקרא עבד נאמן. הוא לא חושב ככה או ככה. הוא עושה מה שבאמת מוטל עליו לעשות. זה בעצם העניין של אברהם אבינו ואליעזר. אברהם אבינו כל כולו היה חסד. אצל לוט כתוב גם כן שהכניס אורחים. חז"ל אומרים כל ההכנסת אורחים שהיה אצל לוט זה כביכול מהשפה ולחוץ. משל אומרים חז"ל למה הדבר דומה בהכנסת אורחים של לוט? כתוב הרי שהוא הסכים למסור נפש, והוא רצו לשבור את הדלת. אומרים חז"ל משל למה הדבר דומה? אדם נכנס לחנות של בשם, איפה שמוכרים מיני בשמים. נכנס, רק יצא החוצה, עדיין נשאר עליו רושם ריח של מיני בשמים. אותו דבר לוט. גדל בבית של אברהם אבינו, זה לא היה בגנים שלו אבל, זה לא היה בטבע שלו מושג של חסד. אבל נדבק בו משהו, כמו אדם שנכנס לחנות של הבשם. אברהם אבינו שחיפש שידוך עבור הבן שלו, יצחק אבינו, מה הוא חיפש? חיפש רק את העניין של חסד. עם ישראל יש להם שלושה מעלות, ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. הגמילות חסד שיש בעם ישראל זה לא מהשפה ולחוץ. הגמילות חסד שיש בעם ישראל זה טבוע בגנים של עם ישראל. היה פעם אחד, לפני הרבה שנים, אחד מהחברי כנסת, לא של המפלגות שלא רחוקים מתורה לצערנו, הגיע לבני ברק. אחד החברי כנסת הגיע לבני ברק לסיור. סקרן אותו לדעת מה ההתנהלות בבני ברק. אז באו, הראו לו רשימה שלמה, יש חוברת שלמה, גמחים בבני ברק. גמחים של כל התחומים שאתה רוצה, באיזה נושא, באיזה תחום, של אנשים מבוגרים, של תינוקות, של גברים, נשים, ילדים, הכל, היבט מי, הלילה עד הבוקר. גמחים של 24 שעות, איזה תחום שאתה רוצה, יש לך גמח, אנשים באים ועוזרים לך. כל כך התפעל מזה, הוא גר בתל אביב. הוא אמר, אני פותח את הגמח הראשון בתל אביב. סיפור שלפני הרבה שנים, פותח את הגמח הראשון. פתח איזה גמח של דבר מסוים, כעבור כמה ימים הגמח נסגר. מה קרה? הגמח נסגר, הוא ראה שאנשים, מה שנקרא, ניצלו את ההזדמנות, נותנים לך תיקח, באו רק לקחו, ואף אחד לא חשב שיש פה איזה מה שנקרא איזה הדדיות, לתרום, לתת, רק לקחו ולקחו. זאת אומרת, עם ישראל בטבע שלהם, בגנים שלהם, זה חסד.
זה מה שאברהם אבינו חיפש בשידוך ליצחק, חיפש מישהו שבגנים שלו יש טבוע המידה הזו של מידת חסד. עם ישראל זה המעלה שלהם, בישנים רחמנים וגומלי חסדיים, ועל זה אמרנו עולם חסד ייבנה. כל הקיום של העולם, בריאת העולם, והקיום של העולם עד היום הזה, זה בזכות החסד. זה התנאי הראשון, ההלכה הראשונה, שאומר לנו השולחן ערוך. לפני שניגשים לחג הפסח, לפני שניגשים לליל הסדר, דבר ראשון תדאג לתת מעות חיטים גם לשני, שגם לשני יהיה. זה בעצם היסוד של הגאולה של עם ישראל ממצרים. חז"ל אומרים שאחד הטעמים שעם ישראל יצאו ממצרים, זה בגלל מה שנאמר בפסוק, ושאלה אישה משכנתה ומגרת ביתה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות. היו נשותיהם של ישראל משאילות אחת לשנייה, חוץ ממה שאחר כך לקחו גם כן מהמצרים, את הכלי כסף וכלי זהב. עוד לפני זה, היו נשותיהם של ישראל העשירות, היו נותנות לאחיותיהם, לחברותיהם, העניות, היו דואגות לתת להם כלי כסף, כלי זהב, שמלות, בשביל שיהיה להם אפשרות אחר כך לקחת גם כן מהמצרים. בזכות הדבר הזה, מעלת החסד הזה, זה מה שעם ישראל נגלו ממצרים. זה אחד הדברים שכתוב, בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו ממצרים. איזה זכות של נשים צדקניות? יש הרבה ביורים בדבר הזה. יש שם בזכות מרים, יש שם בזכות בתיה בת פרעה, יש הרבה ביורים בזה. אבל אחד הטעמים זה העניין הזה של עשיית החסד, שהיה ביניהם, בין עם ישראל, אחד עם השני, אמר הקדוש ברוך הוא, עם כזה זה עם זכאי, עם כזה זה עם שראוי, כי עולם חסד ייבנה. התורה הקדושה, כתוב, דרך ארץ קדמה לתורה. הדרך ארץ יש לו מובן רחב מאוד. זה קשור למידות טובות, קשור לכמה עניינים, אבל העיקר העיקרים זה החסד. הגמרא אומרת שתורת חסד, הלשונה, תורת חסד זה הדבר הכי גדול שיכול אדם לעשות, שאדם לא רק עוסק בתורה, אלא גם כן עוזר לשני, מסייע לשני, עושה חסד עם השני. כל הדברים הללו, זה נותן קיום לעם ישראל, נותן קיום לכל העולם כולו, ועולם חסד ייבנה, וגם ייבנה בזכות החסד, וגם שלושה דברים העולם עומד. כל החיות שלנו זה רק בזכות החסד. יעזור השם יתברך, שנזכה כולנו לדבוק במצוותיו, ונזכה בקרוב לגאולה שלמה ברחמים גדולים, אמן.